אז היום אנחנו נוגעים בעוד נושא ב-XD. הכנתי לנו כבר איזושהי, ככה, איזשהו פרוטוטייפ נחמד. כמובן שאנחנו פה משחקים, יש לנו פה איזשהו מגרש משחקים. לאו דווקא באפליקציה אמיתית הדברים יהיו נראים ככה, אבל המטרה היא באמת יותר להדגים פונקציות ולראות את הדברים ויזואלית מול העיניים. אז אני אתחיל בפשוט להראות לכם את הפלואו הזה, כן? זאת אומרת, אנחנו נדבר קצת על מה קורה פה. אני אחץ פליי, ואציג לכם את הפלואו. אז בעצם אני יכול, יש לי פה איזושהי הנחיה, Select your tea, אני יכול לבחור איזשהו תה, ונניח ואני בוחר מנטה, אז ככה הדברים מתרחבים, זזים, כל פעם השם ככה מתחלף, האייקונים מתחלפים, ובעצם מה שקורה, אנחנו עוברים בצורה של אנימציה בין שלושת האופציות האלה, נכון? כל פעם אנחנו מחליפים איזשהו תה, והכל ככה זז לנו לבד. אז זה מתקשר למשהו שדיברנו עליו, זה האוטו-אנימייט, ואנחנו היום נדבר קצת על פרוטוטייפינג בסגנון הזה. אוקיי, אנחנו לא משתמשים פה בסטייטים שונים, אולי כמו שעשינו מקודם בתפריט, אלא אנחנו ממש מציגים כל פריים, כל מקרה שונה, כל מקרה לגופו כזה, בארטבורדים, ואז אנחנו מקשרים את הקשרים השונים. אז אני חוזר פה לדיזיין, והיום אני לא אתעכב על איך הצבתי את הדברים, כן? אני פשוט אראה לכם ממש את הפונקציונליות. אז ברגע שיש לנו, בואו ניקח רגע איזשהו שכפול של כל הדבר הזה רגע למטה, וככה בזריזות אני יכול אולי לנתק את הקשרים, כבר ניתקו בעצם ברגע ששכפלתי, אני רק מוודא את זה, לעומת הקשרים שקיימים כאן. אז ברגע שאני כבר יצרתי את העיצוב הזה, כן? אנחנו, כמו שאמרתי, מדלגים על השלב הזה היום. יצרתי את העיצוב, החלטתי שככה הדברים נראים, נכון? הגדרתי לי את הריווחים שאני רוצה, הגדלים האלה הם שווים, אמורים להיות בין כל האלמנטים. שתהיה לי פה איזושהי אחידות, ובעצם הגדרתי איך כל מסך נראה. כל מסך יש לנו את אותם כותרות, יש לנו את אותם שלושה סוגי תה, כל פעם אחד אחר פתוח ומוצג לי מידע אחר. אוקיי? אז זה כבר איזשהו משהו שאני עושה מראש, שומר על הגדלים, שומר על הכל, ומגיע השלב שאני עובר לפרוטוטייפ. אוקיי, סיימנו את הדיזיין, אני עובר לפרוטוטייפ. ובפרוטוטייפ אני מתחיל להגדיר את הקשרים השונים בין הלוחות. אז כשאני בעצם מסמן אלמנטים, בואו נתחיל מהפריים הזה, כשאני מסמן אלמנטים שונים, אני בעצם קובע לאן הם יובילו בלחיצה לצורך העניין. אז נניח ואני מתחיל פה מהתברדים, ברגע שסימנתי את האובייקט הזה, שהוא אגב בגרופ, כן? כל התמונה והטקסט, נמצאים בגרופ, פשוט מותח את הקשר לכאן, לאיפה שאני מציג את הרוב T. הטריגר שלי יהיה טאפ, לחיצה. שוב פעם, אני עובר פה על החלונית הזאת, נכון? ואנחנו רוצים להשתמש באוטו-אנימייט. אנחנו יכולים לבחור בטרנזישן אחר, ככה שהחלון יקפוץ מלמטה, מהצדדים, יעשה פייד אולי, אבל דווקא בגלל שהשתמשנו באותם אלמנטים, אוקיי? וזה חשוב, לא אמרתי מקודם, אותם אלמנטים, בואו נראה את זה רגע בחלונית של השכבות, אותם שלושה אלמנטים, גרופ 32, 33, 34, מופיעים גם כאן. פשוט שכפלתי את הארטבורד הזה פעם אחת, ואז גם אותו, ובעצם בגלל שזה אותם אלמנטים, גם פה הם נקראים גרופ 32, 33, 34, הייתי צריך לשנות להם את השמות, כדי שזה יהיה קצת יותר ברור, אבל אני חושב שזה עובר גם ככה, בגלל שזה אותם אלמנטים עם אותם שמות. אז בעצם, ופה אני חוזר חזרה לאיפה שהיינו בפרוטוטייפ, כשאני מגדיר את הקשר הזה, נכון? לפריים הבא, הוא ידע כבר לעשות לי את האנימציה בצורה אוטומטית. בגלל שזה אותו אלמנט שפשוט שכפלתי, ופה ככה הרחבתי לו את, נכון? את הגובה, בגלל זה הוא פשוט יודע. התוכנה יודעת הכוונה. אז
כשאני מגיע לשלב של פרוטוטייפ, אני צריך ככה לחשוב מכל הכיוונים. צריך לדמיין את עצמי, נמצא בכל מסך, ולתכנן את הדברים. אז אם אני נמצא במסך הראשון ולחצתי על התב רדים, אני עובר לכאן. אבל אם אני נמצא במסך הזה, אז גם כאן אני צריך להגדיר מה עבר. בעצם אם אני לוחץ על התב רדים, אני מגיע לכאן, וכנ"ל גם כאן. אוקיי? במסכים האלה בעצם מה שעשיתי, הורדתי את האופסיטי. אוקיי? לכל האובייקט, כדי שהוא ככה ילך טיפה יותר לרקע, ואנחנו נקבל את הבמה, אנחנו ניתן את הבמה למה שבחרנו בעצם. חוזר לפרוטוטייפ, אז אני מוודא איזשהו פלור, אני מוודא עכשיו שכל הקשרים מובילים לתברדים, לכאן, מכאן ומכאן, אחלה. כנה לגבי התה, כמומיל, אז גם מכאן הוא מוביל לכאן, זה ממש פשוט, מחבר אותם. ואני לא צריך להגדיר פה שום דבר, כי בעצם הוא שומר לי על ההגדרות שהגדרתי לו. זאת אומרת, הטריגר הוא לחיצה, והמעבר יהיה באוטו-אנימייט, והוא פשוט מגיע לאיפה שגררתי. ממש פשוט. הדבר האחרון זה התאמנטה, אז אני פשוט מחבר שוב לכאן, לכאן ולכאן. זהו, ובזה סיימתי את כל עניין הפרוטוטייפ. תראו איזה קל זה. לוחץ פליי. ובלחיצה, הדברים קורים, בפייד, באנימציה. ממש ממש נחמד, אוקיי? אז זה משהו מאוד נחמד. אחרי שאתם ככה מעצבים, אתם עוברים לפרוטוטייפ, אתם יכולים להגדיר כבר במחשבה מראש, כן, בגלל זה אני מראה לכם כבר את כל הדבר הזה, כבר במחשבה מראש, ובזה ששכפלתי את הארטבורדים ושיניתי את המיקום של האלמנטים, אני יודע שהכל יקרה באנימציה, וכשעכשיו אנחנו נעבור לשלב הבא של שייר, שאני רוצה לשלוח את הפרוטוטייפ הזה, אז מי שיצפה בו ככה יוכל ללחוץ ויראה את הכל זז, ויהיה לו יותר מעניין מאשר לראות מסכים סטטיים. אז בעצם אחרי שסיימנו את הפרוטוטייפ, אנחנו עוברים לשייר. אוקיי, נניח וסיימנו באמת את כל האפליקציה, את כל המסכים, חיברנו. אני לוחץ על שייר, ואני קצת הולך אחורה בזום אאוט, יש לנו פה את כל הפרויקט, האתר, ובעצם אנחנו היינו כאן, ובעצם מבקשים ממני להראות על איזה פלואו אני מדבר. רגע, אני אסמן אותו כבייט, ואז בעצם נוצר לי פה פלואו 4 הזה, נכון? מקודם לא ראינו אותו. כדי לעשות שייר, מה שהיה קצת חסר מקודם, אנחנו צריכים ללחוץ כנראה על הכפתור בייט, כדי שיסמן את תחילת הפלואו. אז בכל מקום שסימנתי את הבייט הזה, כאן וכאן, וגם כאן אנחנו רואים פלואוים שונים שאני יכול בעצם לסמן ולשלוח אותם. אז אנחנו עבדנו על פלואו 4, אז כשאנחנו בשייר, פשוט לבחור את הפלואו שאתם רוצים לשתף, אוקיי, את הפלואו, את המעבר בין המסכים, אפשר לתת לו שם, נגיד Tea Garden Prototype, נכון? ובעצם יש לנו פה כמה דברים בדיזיין, ב-View Settings. יש לנו Design Review, שבעצם נותן לנו אפשרות לכתוב הערות, אם אנחנו שולחים את זה למרצה שלנו נגיד, או גם ללקוח, אנחנו רוצים שהוא ייתן לנו הערות על מסכים, share for development, שתף עם מפתחים, בשלב הבא, אולי האחרון אפילו, presentation mode, שבעצם לא נותן לנו להציג ולכתוב הערות, user testing, לא נדבר על זה היום, וcustom גם, יש פה אפשרות לבחור custom, ובעצם לסמן ידנית כל מיני דברים. אז בואו נתחיל מ-design review, וגם משהו חשוב זה להגדיר את ה-access, את ההרשאות בעצם. מי יכול לראות את הפרוטוטייפ שלי? האם זה משהו פרטי, אולי זה פרויקט שאני לא רוצה שכולם יראו? והאופציה הדפולטית זה anyone with the link, זאת אומרת כל אחד שקיבל את הלינק. יש לי פה אפשרות להגיד only invited people, ואז אני מוסיף אנשים פה למעלה ב-invite to document, נמצא כאן. שלום אדר.
ובעצם אחרי שאני בוחר את האופציה שמתאימה לי, אני יכול גם להגדיר פה איזושהי סיסמה אפילו לפרוטוטייפ הזה, אבל לצורך העניין בואו נשאר עם האופציה הראשונה, anyone with the link, אני לוחץ על create link, ובעצם התוכנה יוצרת לי, היא מעלה עכשיו את הפרוטוטייפ לענן של אדובי, ויוצרת לי איזשהו לינק שאני עכשיו יכול לשלוח למרצה שלי, ללקוחות, לחברי צוות שלי שאני עובד איתם, למרות שזה קצת אחרת, אם הייתי עובד עם חברי צוות בתוך המסמך, הייתי מפעיל תכונה שנקראת co-editing, זה נמצא כאן למעלה, אוקיי, ממש בנגיעה, הנה הפרופיל שלי, אני כרגע עובד על המסמך, ואני יכול בעצם להפעיל את ה-co-editing ולהזמין אנשים שעבדו איתי בתוך המסמך בלייב, אוקיי? ממש אני אראה אותם מזיזים את הדברים. פחות נגענו בזה, אבל שתדעו שהאופציה קיימת. אז עשינו create link ויש לנו פה את הלינק. אנחנו יכולים לעשות כמה דברים. קודם כל, נלחוץ על copy ולבדוק אותו, נכון? אז בואו נפתח אותו ככה בכרום. הדבקתי את הלינק, אוקיי, שהופיע לנו כאן. ועכשיו אנחנו ממש רואים את הפרוטוטייפ שלנו בווב. יש לנו אפשרות לעבור לגריד ויו. בעצם עכשיו שאני לוחץ על הדברים, הנה הפרוטוטייפ, עכשיו הוא נראה כמו שצריך. ברגע שאני לוחץ פה כבר על הכפתורים, אתם יכולים לראות שהכל קורה כמו שראינו אותו בתוכנה. ואנחנו לא בתוכנה, אנחנו בכרום, אנחנו יכולים לשלוח את זה עכשיו בוואטסאפ למישהו שיראה. אוקיי? אז ככה אנחנו בעצם משתפים ורואים את הפרוטוטייפ. יש לנו גם דבר שנקרא grid view ולראות ככה את המסכים בנפרד. ואמרנו מקודם שאנחנו בעצם במצב של comments, של תגובות, אז אני יכול בעצם לסמן לי איזשהו פין על המסך ולהגיד, נגיד התמונה הזאת לא מוצא חן בעיניי, אני יכול ללחוץ ולחשוב replace image, okay, submit. צריך לעשות לוגין כדי שהוא ידע מי, או לרשום את השם שלי, נגיד מאור, קונטיניו, והנה יש לי פה את ההערה שלי, יכול אפילו להזיז אותה אם אני רוצה, וזו דרך מאוד קלה ככה לקבל פידבק ישירות על הדברים, בצורה מאוד מדויקת, אוקיי? וההערה הזאת היא ספציפית לפריים שהייתי בו, אוקיי? הפריים הזה. עכשיו אני עובר בין פריימים שונים, גם כאן אני יכול לרשום הערות כלליות, הערות עם פין, נכון? הנה הערה כללית. ואני יכול כמובן לעשות ריזולב בעצם, שהיא טופלה, או לערוך אותה, או למחוק אותה. הכל פה די אינטואיטיבי. אז ככה אנחנו מציגים את זה באמת בווב. מעולה. אז יש לנו עוד כל מיני מצבים, פרזנטיישן, בעצם לא נותן לנו לכתוב הערות, כמו שאמרנו, אבל אני ממליץ לכם להשתמש בראשון בעצם, במיוחד אם אתם במסגרת של לימודים. עוד דבר שאפשר לעשות חוץ מלהעתיק את הלינק, יש לנו אפשרות ללחוץ על copy embed code, וcopy embed code בעצם, אם אני אפתח רגע notepad, שנראה את זה, אז ה-copy embed code בעצם העתיק לי איזשהו קוד HTML, אוקיי? מי שככה זוכר את השיעורי HTML שלנו, עם תגית שנקראת iframe, ואת התגית הזאת אני יכול עכשיו להעתיק כמו שהיא ולהדביק אותה באתר שלי, אם יש לי אתר פורטפוליו, אם יש לי עכשיו איזשהו כל אתר, בסדר, שאני מציג את הפרויקט, אני יכול בעצם לשים את הקוד הזה שם ולראות את הפרוטוטייפ, אוקיי? כמו שאנחנו רואים אותו כאן, פשוט במקום שזה יהיה אצל אדובי, נכון? בדומיין של אדובי זה יכול להיות באתר שלנו. אז עוד משהו שאפשר לעשות. וכמובן, אחרי שאנחנו חוזרים שוב למסמך, משנים דברים, משנים את העיצוב, מזיזים דברים וכולי, נגיד וקיבלנו הערות, נכון? אנחנו מתקנים לפי הערות, שיניתי דברים במסמך, נגיד, סתם ככה,
אני תמיד יכול לחזור ל-Share, ובעצם לחוץ על Update Link. הלינק הזה אמור להישאר אותו דבר, אוקיי? יש לי אפילו תאריך של מתי התקנו אותו לאחרונה. הלינק הזה אמור להישאר אותו דבר, ברגע שנחץ Update, אז השינויים שביצעתי במסמך מתעדכנים בלינק, וככה אני לא צריך לשלוח שוב לינק חדש. זה גם איזשהו פיצ'ר נחמד. בואו נבדוק שהדברים יתעדכנו. הנה אני שוב חוזר פשוט לאותו מקום ואני לוחץ על ריפרש. בואו נחזור לפריים הראשון שלנו שבו עשינו את השינויים. הנה, אפשר לראות פה את הרווח הזה שיצרתי, נכון? הנה, השינויים יתעדכנו כבר בלינק. אחלה. שאלות לגבי זה? אחלה, אין שאלות, מעולה. מגניב. פה אנחנו די מסיימים את ההסברים שלנו על XD, יכול להיות שנעשה עוד הסבר קטן על פלאגינס, דברים שהם בגדר אקסטרה, אבל אני חושב שבסדרה הזאת באמת ככה כיסינו הרבה מהפונקציות שיש בתוכנה, ודיברנו על כלים שבאמת יכולים לעזור לכם לאפיין ולעצב וליצור איזשהו פרוטוטייפ ב-XD, מקווה שזה עוזר לכם, כל מי שנעזר לזה, נעזר בזה גם בהקלטות, יאללה ותצליחו, זהו להיום.